בבקשה את דיוויד בוזה. של ארסי קולה נמשך. יש עוד מאות אלפי שקלים בפקקים, ויש גם הפתעה. ארסי ניו יורק. שולחים 10 פקקים בלא מספרים, ומשתתפים בהגרלת 10 חופשות זוגיות לניו יורק. כן, 10 חופשות זוגיות לניו יורק עם ארסי קולה. ארסי קולה. טלפון וכתובת על תווית הבקבוק. אליך, שירות השליחים של פלאפון. לוקחים, מתקנים, מחזירים. סופלים, והבגדים רכים, כמו ליטוף
של אמא. לסופלין נוסחת ריכוך העוטפת את הבד בשכבת הגנה ומעניקה לבגד מראה חדש לאורך זמן. הניחוח הנפלא שעוטפת הכביסה. סופלין, רכות כמו ליטוף של אמא. סופלין. יש קונצנזוס. חום כזה עוד לא היה. ויש קונצנזוס שמנהטן תדירן הוא המזגן הטוב ביותר בישראל והנמכר ביותר בישראל. והוא גם פתרון מיזוג מושלם לקיץ קריר ונעים. חדש, סופלין בניחוח בריחת הפרסק. רכות כמו ליטוף של אמא. סופלין. הסימנים שעל הברז? זאת אבנית. שאני השפשף? מה פתאום? יש לי סילית. צ'יק צ'אק. ואין אבנית. סילית, מסיר אבנית ללא מאמץ. אינטרנטו. הייתי שם. והייתי גם שם. בדקתי בסופר סנטר ובקור. ב-16 באוגוסט 98 נערכה בדיקה השוואתית בין רשתות מזון ארציות. ומצאנו שפה הכי זול. בגדול. חזה אוף קפוא באיפרנטו הכי זול. אותו דבר עשינו עם נוזל לרצפות סאנו פוליביקס. מתברר שסאנו פוליביקס באיפרנטו הכי זול בעיר. בדקנו שישיית מי נביעות. ומה גילינו? מי שבודק, מרוויח. אל תהיו פריירים בכפר השעשועים, תקליטורים, רק ב3.90 שקלים. הכי חד, הכי זהב, הכי עכשיו. תו הזהב שופרסל, תו אחד גדול שקונה הכל. זה הולך להיות חג הזהב. 30 הרשתות המובילות ותו זהב אחד. 1-800-692-692. I'm free! Heineken, I feel the dream, I feel I can get the dream of Heineken, Heineken, I feel the world, I feel the way to get the best of Heineken, Heineken. הלו מותק! הלו מותק! הלו מותק! הלו מותק? מי זה? זה רועי. אתה חבר חדש של נועלה. תגיד רועי, איך הציונים? הציונים שלי בסדר. מה זאת אומרת בסדר? ממוצע. 7-8. רועי, אתה חייב לקחת מורה פרטי. 6-7-8? יש לי מורה יוצא מן הכלל ברחוב זמנו. בפעם הבאה שאתה רוצה להגיע למישהו באופן אישי... סליחה? רועי, זה החברה הראשונה שלך. צלצל ישר לסלקום שלו. הלו. הלו. מותק. מנוי בפילהרמונית, שיאים של התרגשות. לרכישת כרטיסי מנוי, אנא חייגו 03-525-1502. אל תהיו פריירים, בכפר השעשועים יומן נוער, רק ב3.90 שקלים. שבת, הליגה יוצאת לדרך. הפועל ירושלים מול הפועל פתח תקווה. שידור חי מאצטדיון טדי בירושלים. שבת, 5:35, ערוץ 2, אלעד. בקצה השני של העולם. יאי מרשל. דוב גילהר יוצא לגלות את גן העדן האסור. מסע עולמי ליאי מרשל. ראשון, 8:30, ערוץ 2, אלעד.
לוחץ על הגיטרה ולא יצא לי טון. יצא לי שם של מטורף שלא עושה חשבון, לא שומע רדיו ולא קורא עיתון, רק מחכה שעד סוף סוף תופיעי בחלום ואת נסגרת. כל אלה שלמדו איתי באותה כיתה כבר התפרו ורק אני תקום מול ביתם. כואן תפס סטודנטי חוסן עומד ליקום, ורק אני עומד לי כאן עם 100 שנות בידוד ואני שם. סניוריטה, נסימה. סניוריטה, נגמרו לי כל החרוזים. סניוריטה, השיר שלי מי היה שם. היי סניוריטה, מתחילה להגזים. דושר אבל קשה כבר ליצור בתור חדה של חתיכות, עושה לי מני צחוק, רוצה לשמור קצב דפק מהמגע. בכל הסניוריטו כבר יצור בלי מרב ואני שנה. סניוריטה נשמע, סניוריטה נמדו לי כל החרוזים. הסניוריטה, השיר של מי היה שם. היי סניוריטה, מתחילה יונתן באמת הפך להיות כל החיים שלי, החברתיים והמקצועיים. מבחינתי יונתן הוא היה מלך הארץ, בן העמק, ואני כזה מעולם אחר, קוסמופוליטי יותר. מאוד השלמנו אחד את השני בחברות הזאת. ובעצם עד היום הוא אצלי נחשב לבן אדם הכי קרוב ליצירה שלי. איתו אין לי שום, אין שאלה, אני רואה טקסט שלו, אני שר נופל פנימה עם מלודיה וזורם מיד. מתכבד להזמין את יונתן גפן.
תודה רבה. של ילדה קטנה. איך עושים הגיטרה? יפה, ראיתם? כשהוא בא הביתה, דיוויד, איך אשתו יודעת שהוא בא, הוא על הדלת עושה ככה. אני ודיוויד מופיעים כבר הרבה זמן. כלומר, אני עורך, אני יכול סתם לשבת ולשתוק, שזה מאוד מנומס, אבל אני אקרא כמה שירים שלי, אחר כך אני אלך, אני אחזור. אני לא אחזור. שיר מספר שיצא לפני כחודש לביתי, לנטשה ולכל הילדים, בתקווה שהם ימשיכו להיות ילדים ויהיה להם עתיד, עם הרבה שלום ואמת ואהבה. תפילה ראשונה. שתדעי שהעולם הוא גלגל, הוא מלא פינות למרות שהוא עגול. ואמא ואבא אוהבים אותך, אבל גם הם לא יודעים הכל. שתדעי ללכת לאט ומהר, ומתי ואיפה לעצור. וגם ביום עצוב וקודר, תטפסי לך על קרן של אור. שתאירי פנים באותו החיוך, גם למלך וגם לנבד, ושאף פעם, אף פעם, אף פעם לא תהיי לבד. תודה רבה. הנסיך הקשיש יבקר משמיים, וילד קטן בן ארבעים יספר לו בצל בעובב בן ארבעים על דברים חשובים שאינם נראים. בידו האחת שושנה מפונקת, ובשנייה ארבעה קוצים, עיניו אגמים כחולים של שקט, ושני שונה כוכבים נוצצים. בני אדם עברו פה, יאמר לו הפרח, כן פעם היו כאן אנשים, אבל הם עוברים וחולפים לנצח, אין להם שורשים. ענן מרחף על קו הרקיע, את דמותו כמכר ותיק אפגוש, ואם בשעה ארבע יגיע, התחילי להיות מאושר בשעה שלוש. ענן מרחב על קו הרקיע, את דמותו כמכר ותיק אבדוש, ואם בשעה ארבע יגיע, התחיל להיות מאושר בשעה שלוש. ואז יונתן פנה אליי פעם ראשונה, הוא אמר לי, בוא נכתוב, לפחות פעם בשבוע נכתוב שיר אקטואלי. אז זה היה שיר השבוע, אחרי זה שיר היום, שיר השעה, שיר הדקה. אבל השיר הראשון שהלחנו, שאני הלחנתי למילים של יונתן, היה יהיה טוב. שהיה אמור להיות שיר השבוע, וכבר 20 שנה הוא... שיר השעה. אני מביט מהחלום, וזה עושה לי די עצוב. האביב חלף עברנו, מי יודע אם ישוב. הליצן היה למלך, הנביא נהיה ליצן, ושכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אז הלילה, הלילה, איתה
כך אני נשאר. ילדים לובשים כנפיים ועפים אל הצבא, ואחרי שנתיים הם חוזרים ללא תשובה. אנשים חיים במתח, מחפשים סיבה לנשום, ובין שנאה לרצח מדברים על השלום. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשבר. אז הלילה שם למעלה והשמיים עננים לומדים לעוף, ואני מביט למעלה ורואה מטוס עטוף. ממשלה של גנרלים מחלקת את הנוף, לשלהם ולשלנו מתי נראה את הסוף. נשיא מצרים, איך שמחנו לקראתו, פירמידות בעיניים ושלום במקטרתו. ועמדנו, היי, בוא נשלימה ונחיה כמו אחים. ואז הוא אמר קדימה, רק תצאו מהשטחים. ויהיה טוב, או יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשבע. אז הלילה חורשות עצי זיתי, ילדים יחיו בלי פחד, בלי גבולות, בלי מקלטים. Alima
מביט מהחלון, אולי מגיע, כן, מגיע, מגיע יום חדש, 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 כן, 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 שער במבצע חסר תקדים, 36 תשלומים לכל מוצרי החשמל והאלקטרוניקה. ועכשיו מקרר שער החל מ-169 שקלים לחודש. שקם גלרי מציג. זה לא עוד מבצע. זה לא עוד סוף עונה. זה הגלרי קלאב. כל המוצרים, כל השנה, במחירים מדהימים. יש לך בארנס, הרווחת בענק, בענק, בענק. טל צביק, רפלקסולוגית בחירה, בוגרת הקולג'. כדי לפתוח קליניקה פרטית, צריך אומץ. בקולג' המורים הטובים ביותר נתנו לי את הכלים להצליח ברמה המקצועית הגבוהה ביותר. הקולג' הישראלי לרפואה טבעית, הדרך הטבעית להצלחה מקצועית. נרשמים עכשיו 177-022-4740. כל העץ לא עץ, תפוזים, קולה, כועד, תפוזים, קולה, לא, תפוזים, תפוזים. נפוס לך מהרעים, תחשוב סיידר הגליל. תחשוב סיידר, סיידר הגליל. תחשוב סיידר, סיידר הגליל. שבת, ירון תאר בשעשון היחיד שבו כולם שווים, אבל יש אחד ששווה יותר. כולם שווים, שבת 8:30, ערוץ 2, תל עד. אפשר להגיד תודה? תודה. תודה רבה. גם ריטה קיבלה את זה פה. לאבא ואמא שלי. לכל מי שבחר בי. להורים. לבעלי היקר. לחבר שלי, לחתול שלי, לכלבה שלי. לצלמים, ספרים, מאפרים. לקהל שבזכותו אני כאן. האירוע היוקרתי של 98. אנשי השנה, שידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. הוא הזמין אותה לגלידה. פתאום, קפצה עליה, חיבקה אותי, נשקה אותי. היא ביקשה קפה הפוך. אתה מרוב. אני מרוב. הם היו האוהבים הצעירים. תגידי לנטשה, את רוצה... מה להתחתן? בת ים ניו יורק, מחר, שידורי קשת, העונה החמה. עכשיו כבר יוצאים קבוע. There's a bomb in that building. אבל בעצם כלום לא השתנה. There's no bomb in there. הצמד של שנות ה-90 מגיע לסיבוב שלישי. Put your hands down, it's embarrassing. דני גלובר ומל גיבסון. Okay. Back a bit. ג'ו פשי ורנה רוסו. My God. נשק קטלני 3, שישי ב-10 ברשת. נוצץ עם סיגי שחמון, בקרוב בתל עד. שעליהם האהבה נמתחת בקורים בלתי נראים דקים דקים מכאן לאיזו עיירה נידחת
עד לאן סוחבת פרנסה ולהיכן רצים בשביל פת לחם האהבה הלא צריכה קצת אכזבה בשביל הדרום בלחים ממן נמשכים בעבר אופן מקצה עולם ועד קצה ומחזיקים שני לבבות דופקים אותו הדופן רואה המרחקים יוצא אדם לדרך ארוכה הלא יכול הוא בקלות לשכוח שכאן אהובתו לא מחכה ולא תמיד תמיד גם לה יש כוח יוצא ששמר האהבה הוא המאיים אותה לרצוח געגועים שנגמרים באכזבה ומין זרות שמתחילה לפצוע ממימן נמשכים בעבר